שלום, התגעגעתי אלייך, חשבתי עלייך היום. בא לך להכין לי קפה? מה זה, מה את קוראת? הצייר הבינלאומי מתן מלמן מכר את הציור שלו ב$100,000. תביא לי את זה. $100,000. מה רע בזה? מה רע בזה? מה, זה לא יפה? זה לא טוב? למה את זה אף אחד לא רוצה לקנות ומוכנים לשלם על הדבר שלו? $100,000, על הקשקוש הזה. את מוכנה להסביר לי? אסביר לך, כן. הבעיה היא שאין לך טביעת אצבע בציורים שלך. תעשי לי טובה. אתה צריך שיהיה לך משהו מיוחד בציורים שלך, זה לא... מה מיוחד בזה? מה, זה קשקוש? מה מיוחד בזה? מה? טוב, בוא שב. אביב דבורקין. מתן מלמן. חשבתי שאתה עושה חי. כן, אתה יודע, הולך לא רע. יופי, כל הכבוד, אני שמח. שלומך? מה העניין? למה באת? אשתך דיברה איתי. הראתה לי כמה ציורים שלך. נראה לי שאני יכול לעזור לך קצת, אתה יודע, להצביע לכיוון הנכון. תודה רבה, אני מסתדר. אשתך ואני חושבים שאתה מוכשר מדי בשביל לבזבז את החיים שלך בבוץ. מה הסיפור? אני לא מבין. מה נזכרת בי פתאום? אגיד לך את האמת? רק האמת. בכללה לא ידעתי שאתה טוב בזה. וואלה. עכשיו אני חושב אולי... נו. באמת, מה? אביב. חבל לראות כישרון כזה מתבזבז. היי, מתן, אני מכיר אותך כל כך טוב. אתה הרי מה שמעניין אותך זה רק אתה והתחת הגדול שלך. אז זה אין לי את השכל על כישרון מבוזבז. אני הולך. אבל תחשוב על זה, אה? חבל. בהצלחה בגוניות.